אז אמרנו שתמיד כאשר גוף נע בתנועה מעגלית, סכום הכוחות בכיוון המרכז שונה מ-0 ושווה ל-mv בריבוע חלקי r או m אומגה בריבוע כפול r. מהם הכוחות שיוצרים תנועה מעגלית? אז אין כוח מיוחד שיוצר תנועה מעגלית. כל כוח יכול לייצר תנועה מעגלית. תנועה מעגלית יכולה להיגרם בגלל כוח המתיחות, בגלל הכוח MG, בגלל כוח חיכוק, כוח נורמלי, ועוד ועוד. כאשר אנחנו ניגשים לפתור בעיה בתנועה מעגלית, נשתמש בשיטת שלושת השלבים. בשלב הראשון אנחנו מתבוננים במערכת ומנסים להבין מהו מישור התנועה המעגלית ומהו רדיוס התנועה. אנחנו מבצעים את השלב הזה מכיוון שתנועה מעגלית בדרך כלל מחייבת אותנו להסתכלות תלת-ממדית על בעיה. להבדיל מבעיות קודמות שהיו הרבה יותר פשוטים להתבוננות. שלב שני, אנחנו מזהים מהם הכוחות שפועלים על הגוף ומחלקים את הכוחות לכוחות בכיוון מרכז המעגל וכוחות שמאונחים לכיוון מרכז המעגל. אנחנו נזכור שבכיוון מרכז המעגל סכום הכוחות שווה ל-mv בריבוע חלקי r, או m אומגה בריבוע כפול r. שלב שלישי, נשווה את סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל ל-mv בריבוע חלקי r, או m אומגה בריבוע כפול r, ואת הכוחות שהם לא בכיוון מרכז המעגל, במידה והגוף נמצא במנוחה בציר הזה, נשווה ל-0. נסתכל על דוגמה פשוטה. יש לנו מסה שמחוברת לחוט. המסה נמצאת על גבי משטח שהוא משטח אופקי, ואנחנו מעניקים מהירות למסה בכיוון שהוא משיק לחוט. כלומר, מעניקים מהירות V. אם המסה לא הייתה קשורה לחוט, המסה פשוט הייתה מתקדמת בקו ישר ובורחת לנו מהשובחן. היות והמסה מחוברת לחוט, מה שאנחנו בעצם נקבל, אנחנו נקבל תנועה שהיא תנועה מעגלית. בהיעדר חיכוך, זו תהיה תנועה מעגלית במהירות קבועה שתימשך בעצם לנצח. שלב הראשון, נזהה את המישור של התנועה. המישור של התנועה זה המישור של השולחן, ואת הרדיוס של התנועה. הרדיוס R שווה ל-L, האורך של החוט שסימנו באות L. שלב שני, נזהה את הכוחות שפועלים על המסה. אז נעתיק את המסה. הנה המסה שלנו. על המסה פועל הכוח MG כלפי מטה, כוח נורמלי כלפי מעלה, וכוח המתיחות שהחוט מפעיל בכיוון מרכז המעגל. בעצם חילקנו כאן את הכוחות לכוחות בכיוון מרכז המעגל, זהו הכוח T, וכוחות שהם כוחות בציר Y, כוחות שבמקרה הזה הם מאונחים למרכז המעגל והסכום שלהם שווה ל-0. שלב שלישי, נשווה את הכוחות, את סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל ל-m אומגה בריבוע כפול R. כלומר, T שווה ל-m אומגה בריבוע כפול r, זה אומר m אומגה בריבוע כפול l, או m v בריבוע חלקי l. הכוח הנורמלי כמובן שווה ל-mg, היות ואין תנועה למעלה למטה על גבי המשטח. סך הכל פתרנו בעיה פשוטה, ומצאנו למה שווה כוח המתיחות, כאשר יש לנו גוף שנע בתנועה מעגלית, במהירות V.